הילד שלי בכיתה א', הוא לא מחזיק את העיפרון בצורה יעילה. היינו בכמה מפגשים של ריפוי בעיסוק, והוא מכיר את כל הטיפים לאחיזה נכונה, אבל עדיין הוא לא מסכים, הוא אומר שזה לא נוח לו. אוקיי, אני רוצה להגיד משהו לגבי אחיזה. טיפים, זה נחמד, זה נותן לנו תזכורת, זה יכול להזכיר לנו את העקרונות, אבל זה לא ישפר אחיזה. אם ילד מתקשה באחיזה, כנראה שהוא זקוק לתרגול ממש מוטורי, כמו שבשביל ללמוד תנועה חדשה, כמו שבשביל ללמוד למשל איך לעשות גלגלון או שפגט. אז טיפים לא יעזרו לי, אני חייבת להתאמן עם השרירים האלה ממש, לחזק אותם, להגמיש אותם, ללמוד תנועות חדשות, כך עם אחיזה. בשביל אחיזה יעילה אני צריכה ללמוד תנועות שונות ביד. אני צריכה ללמוד לעשות הפרדות של תנועה. למשל שכל אצבע עושה משהו שונה. דברים כאלה. למשל המרווח הזה, שנקרא ווב, הוא צריך להיות גמיש ותנועתי. יש כל מיני מרכיבי תנועה, כל ילד עם מה שהוא צריך לתרגל, אבל טיפים לא יועילו לבדם. טיפים יכולים ללוות את התהליך, שמזכירים לנו מה למדנו ואיך אנחנו משתמשים, אבל חייב תרגול ממש מוטורי. של הידיים, של התנועות העדינות, של הוויסות, של הגמישות, על מנת להגיע לאחיזה יעילה.